טוב, בוקר טוב. 24 לחודש, 24 לאוקטובר, שבוע שלישי שלנו ב-UK Safe. אז עוד כמה מילים על דברים שכבר אמרתי, איך שבעצם הכל מתנהל פה. אז בשבוע השלישי הספקנו לעשות למעשה, שבוע ראשון עשינו הפלגה על סירה גדולה, סירה מפרסית, עשינו 540 מייל. שבוע שני היה לנו יומיים מנוחה בין לבין, עלינו על סירה פעם נוספת, עשינו מה שנקרא את ה-competent crew, כביכול הוכשרנו להיות צוות, להכיר מה זה מפרס, מה זה סירה, כל הדברים האלה, לעבוד ביחד, סיבובים, מהפכים, דברים מאוד בסיסיים. חזרנו ליבשה, לבית ספר, לפה, ועכשיו אנחנו פה שבועיים, אז כבר שבוע אנחנו פה, יש לנו עוד שבוע. בשבוע הזה אנחנו עושים את ה-STCW. הכל קורה פה חוץ מהכיבוי אש, יש פה בריכה, יש פה את כל המתקנים שצריך. אנחנו מסיימים את ה-STCW עוד ביום שישי אני חושב, או ביום שבת, ואז מתחילים את התיאוריה דייסקיפר. עושים את התיאוריה של דייסקיפר, מסיימים אותה, נבחנים, מיד לאחר מכן יוצאים לשבוע, הפלגה ברמה של דייסקיפר. נעשה את כל מה שצריך מבחינת הסילבוס, אם אנחנו נהיה טובים נעלה לרמה של קוסטל, יאכט מאסטר, אם לא, נשארים בידי סקיפר. חוזרים ליבשה, תיאוריה, יאכט מאסטר קוסטל, מסיימים את השבוע הזה, הפלגה של יאכט מאסטר קוסטל, וכך הלאה וכך הלאה, עד הרמה של יאכט מאסטר אופשור. יהיה לנו בין היתר לעשות עוד הפלגה של איזה 600 מייל על הסירה הגדולה, מפה לצרפת, מפה להולנד, נראה מה זה יהיה, ותהיה לנו, יהיה לנו עוד פרק כזה. הפרק הבא, המעניין, זה פרק בעצם שאנחנו לוקחים לבד סירה, כל הצוות שלנו, הריסון פור, לוקחים לבד סירה למשך 5 ימים, מפליגים לאן שרוצים, לאן שבא לנו. המטרה היא להכיר את המים, להרגיש בנוח עם זה שאין לנו עוד סקיפר מקצועי, מדריך שמכיר את המים. קיצור, להפליג לבד, לאן שבא לנו, באיזה תנאים שבא לנו, להפליג, לא להפליג, זכותנו לעשות מה שבא לנו. זהו, אז לוידאו הזה אני אצרף תמונות של איפה שהיינו בים, התנאים פה קצת, על הערפל, על המרינות שנכנסנו אליהן, הדברים שרואים פה בסביבה, קצת מ-STCW. זהו, זה יהיה הוידאו הזה. עוד יום של הרפל, אבל לא רואים כלום. השעה בסרטון 7 בבוקר, ולכן מצטער, העיניים שלי עצומות לחלוטין. אלו חלק מהתנאים שצריך לקחת בחשבון שמפליגים פה. לא רק תיאוריה. יש פה גם עולם מעשי. ספירה אחת של 4-6 שניות, כלי שיט ממוקן, עושה דרכו במים. אלו בדיוק התנאים שעושים את האנגליה קשה. קשה מאוד להפלגות. בקליפ הזה אפשר לראות שאנחנו בעצם עוזבים את מרינה סאות'המפטונס, שכחתי את השם של המרינה, אבל פעם שלישית שאנחנו נמצאים בה במשך השבוע, לילה שלישי שלנו. כאן אפשר לראות את תמה עוזבת את הפונטון, ובעצם אנחנו מכינים את הסירה להפלגה בים הפתוח, מוציאים את כל החבלים, מרימים את כל הפנדרים, מאחסנים את הכל, ומתחילים הפלגה במשך 7-8 שעות למרינה נוספת, ושם נבלה את הלילה. נריץ את הוידאו הזה בהילוך מהיר. מה שאנחנו רואים פה זה בעצם הבויה שמסמלת בעת ערפל את הכניסה למרינה הנוספת.
Then you get the jenna jenna step in street shell. Beach party make a localization. And when we say baby, them a dream weekend. We a show, yeah. We in the group on a Sunday, say yeah. Couple jet scared, me and a girl a trap wet. Get set, we better let's say you're sexy. You laugh on a nigga, The next day, check me, cut a test play. Cool party. עוד מעט שלוש ב-14 לחודש, 14 לחודש. What day is it today? Is it Saturday? Sunday. It's Sunday. יום ראשון, 14 לחודש, כמעט 3 בצהריים, 5 מעלות, קפוא, כפפות רטובות, אז אני לא לובש אותם. מאוד יש לספר. מפליגים למשך, נראה לי שנשארו עוד שעתיים. נחנה, נתחמם, ונמשיך מחר, במחתיים, וטטטי וטטטה, עד שיהיה מינוס, ושיהיה מינוס יהיה מעניין לחלוטין. אז כרגע אנחנו בדרך ללימינגטון מסאות'המפטונס. יא. בקטע הזה ניתן לראות איך אנחנו מסיימים כל הפלגה. בסיומה של כל הפלגה מקרצפים את הסירה מלמטה למעלה, הופכים את כל הפיולים, ממש מרימים, מוציאים אותם, מקרצפים את הבילג', הופכים את כל המבחנים, מפרקים את הסירה ומרכיבים אותה מחדש. בקיצור, ממש מקרצפים, זה חלק מהלימוד, זה חלק מהניסיון, זה חלק מהעבודה של סקיפר, לוודא שהוא וצוות לוקחים ומחזירים סירה כמו שצריך. בתהליך גם לומדים להכיר את הסירה כמו שצריך, ככה שזה לא כזה נורא, חוץ מהקור של אותו יום בחורף אנגלי. אין בזה שום דבר נורא, אפילו מומנס. הגאות ושפל פה בתכלס לא כזה קיצוני כמו השכנה, כמו צרפת, לא דרום צרפת מן הסתם, אזור נורמנדי, אבל כן, המים מגיעים את כל הגובה הזה. לא רציני, בסופו של דבר. אבל לא כל סירה יכולה לצאת מפה בכל זמן. צריך לחכות לגאות. וכמובן צריך לתכנן את זה מראש. רציתי להגיד משהו. להגיד משהו. טוב, אז פה לא רק לומדים, זאת אומרת מן הסתם זה אקדמיה, אבל הדגש פה בחלק מהמסלולים זה למצוא כביכול כיוון לקריירה. אז שרק מגיעים שואלים כל בן אדם פה, כל סטודנט, מה הוא רוצה לעשות, למה הוא פה, מה בעצם הוא רוצה לעשות בתעשייה. רוב האנשים פה מכוונים לסופריאכט, יש פה אנשים שלא, ואלו שלא גם יש להם פה כיוונים, וככה זה נשמע. למשל, עוד שבועיים או שלושה שבועות מהיום מגיעה לפה חברה גדולה שהבסיס שלה הוא באנגליה, אבל המשרדים וכל התפעול ביוון, חברת פלוטילה, שכחתי את השם. החברה הזאת מגיעה אחת לכמה זמן ל-UKSA, לפה, והם בעצם גונבים סטודנטים. הם עושים רעיונות כבר בשלב הלימוד, בידיעה שבעצם חודש חודשיים אותו יום הם כבר יאכט סקיפר אוף שור או קוסטל, שזה מספיק, ואז מובטחת להם כבר עבודה לקיץ. אני באופן אישי לא מכוון לשם, אבל אני כן אלך לרעיון, כן יש ממש להם להציע. בסופו של דבר עבודה זו עבודה, וככה זה עובד. אתמול הייתה פה בעצם, מה היה פה? אתמול היה פה בחור שסיפר קצת על דוק וורקינג,
בעצם על כל נושא של החיפוש עבודה על סופריאכט, בדגש על סופריאכט, אבל כל סירה אחרת גם כן רלוונטי. בעצם מה לעשות, מה לא לעשות, לאן להגיע, איפה לישון, איך לעשות את זה וכל הדברים האלה. אז זה לא רק הלימודים, זה לא רק האקדמיה הזאת. באמת, יש פה את כל הנושא, יש פה מחלקה שלמה שמתעסקת באיך למצוא לך עבודה. כל היום מדברים איתך על זה, מסתכלים לך על ה-CV, בודקים שאתה נכנס לאתר, לחפש עבודה, להציע את עצמך. זה ממש מגניב. אם אתם שואלים אותי, בשביל זה עשיתי את זה. יכולנו, אני אומר אנחנו, כל הצוות שלי, אבל כל בן אדם יכול לעשות את זה בכל מקום בעולם, כולל ישראל, יוון, ברצלונה, מקום בלי גרוד ושפל, מקום עם גרוד ושפל, יחסית קלים, יחסית קשים. אבל בסופו של דבר, להגיע לפה מבחינתי היה כל הנושא של הקשרים, כל הנושא של הבית שיעזור, יפתור לי, יפתור לי בעצם בעיות, יכתוב לי את הסיבי, נו, אבא ואמא, כל הדברים האלה. אז זהו, זה היה שווה את הכסף. אני עוד לא עבר שליש, כמעט עבר שליש, וכבר אני יודע ששווה את הכסף הזה. יקר, כן, 9,000 פאונד לא הולך ברגל, אבל שווה. בהחלט שווה, ואני יודע שאני אחזור לכל שאר הקורסים שיש לעשות. כביכול, כיאכט מאסטר אופשור, אני אהיה מועמד ראוי לעבודות דק. אבל מעבר לזה, לא יותר מדי, אבל, אחרי עונה 2, הרצון מן הסתם הוא להתקדם על אותה סירה, ולהפוך להיות מייט. הפרסט אופיסר, הבוסון, או כל תפקיד מונפץ שיש על כל סירה אחרת, זה בהתאם לגודל של הסירה. התפקידים יכולים להיות מאוד מאוד רחבים, יכולים להיות מאוד ספציפיים, צוות קטן, צוות גדול, אבל המטרה היא כמובן להתקדם ולהתפתח, ועם יאכט מאסטר אופשור אין יותר מדי מה לעשות. אז כל הוואג'רס הזה זה בשביל בעצם דלת מספר אחת. כל שאר הדלתות ייפתחו במשך השנים הקרובות, כאן ב-UKSA, ו... מדובר בעצם על כל ההכשרות של ה-MCA, Officer of the Watch, ולהגיע בסופו של דבר בשאיפה ל-Unlimited Master MCA. כן, כן, שמעתם נכון. אז זהו, מקווה שזהו. לוידאו הזה נצרף עוד תמונות ועוד וידאוים מהפעילויות שעשינו עד התאריך הזה, עד ה-24 לאוקטובר, כמובן יהיו עוד וידאוים. Cheers!